שנכנס אדר, מי שלא מרגיש משהו נהדר, משהו משתולל באוויר, זה חדש אבל מוכר. מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, משהו מתחיל, משהו נגמר, מישהו הלך אבל מישהו חזר. מי שנכנס אדר, מי שלא מרגיש צורך לטפס על איזה הר, לקפוץ מהשמיכה או מהקר, או ללכת להתבודד במדבר. מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, זה משהו נהדר. רוצה להיות זמר, גם אם לא תקשיבו, אני שר. מי שנכנס בליבי